תקשיב, בלי לב עמוק. פשוט למדי, עולים על הסקטים ומחליקים. אך לדוקי נדרשת בין חצי שנה לשנה כדי להגיע ליכולת כזאת של תרגיל. טקסי שלנו בהחלט אלופה אמיתית, למרות שפה ושם גם יש לו רמאויות, אבל בסדר. דוקי המכה ידועים גם כערות, חיים זוגות זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם נמצאים בסכנת הכחדה, זה עקב כריתת יתר של עצי יער בית גידולה מתאים. טקס, בואי נראה לקהל שלנו איזו מחליקה אומנותית את ונעשה סיבוב מלא. בואי נקסי. בואי נראה אותך עושה סיבוב מלא. בואי קצת למרכז. וסיבוב, קדימה. קדימה טקס, לא לחלום יותר מדי. אוקיי, בואי נעשה עוד אחד ממש כמו בלרינה. טקסי הקן שלנו, רבתי, קדימה. עוד סיבוב אחד קטן. וסיבוב. קדימה דקס. קצת חולמת היום? אוקיי. דקסי שלנו גם מאוד אוהבת לשחק ולהשתולל כאן בפארק. היא תראה לכם איך היא מתגלצ'ת. דקס, את מוכנה? שלוש, ארבע. בתרגיל אחרון שדקסי כרגע עובדת עליו, היא תראה לכם איך היא עושה גלגול, זה ייקח לה כמה שניות, ותרגיל שדורש המון ריכוז מהדוקי, כדי בדקסי להתכונן. אחת, שתיים, ודקס, אחת, שתיים,